נוטשים כעת לכמה דקות את ענייני ההקפאה וגם את הסבך שבו נמצא ראש הממשלה ועוברים דווקא לאופוזיציה. שם צץ לו אדם מוכר, אבל הוא צץ פתאום בשבוע האחרון, שמו שאול מופז. דוקטור רון שביט. שלום, תראה, הכוכב חזר. כן, צחי הנגבי נתן לו סוג של מחמאה פוליטית. צחי הנגבי השאיר ירושה. כן, מכל הדברים הוא אמר שאול מופז. יושב ראש ועדת חוץ וביטחון, אבל הוא שם אותו מחדש על המפה, כי שאול מופז היה קצת בהולד באופוזיציה. ותשמע, אני צפיתי בשאול מופז ברעיון לפני כמה ימים בפגוש את העיתונות, וראיתי שאול מופז אולי אחר, אולי חדש, מפויס יותר, הפנים לעתיד, ואני נזכר בפינה, בפינה שלנו לפני שנה. לא שאול מופז שכל חודש מוצא איזושהי סיבה לתקוף את לבני ולתקוף את קדימה ולחפש... הוא מעין להינחם על זה שהוא לא זכה בראשות קדימה ולא נהיה שר ביטחון בממשלת אחדות, והיה בתחושת העוול, ואנחנו אמרנו לו לפני שנה, תצא מהעמדה הקורבנית של העוול ותלך קדימה. תפסיק להיות דוד לוי. תראה, אני אומר, בוא נלך לפוליטיקאי אחר, שהיום הוא נשיא המדינה, שמעון פרס, ואני אומר, שאול מופז צריך לאמץ, ואולי הוא מתחיל את מודל שמעון פרס בפוליטיקה הישראלית, שבין היתר הוא כולל שני דברים. דבר אחד, מספר 2, זה עמדה חשובה, והיא מנוף להרבה דברים, ואפשר להשפיע בעזרתה, זה לא עמדה מבוטלת, פרס הוכיח את זה. דבר שני, פרס תמיד אחרי תבוסה שלו, אחרי מפלה שלו, מיד, יום למחרת יצטב במשרד ויציב את היעד הבא. התחיל קדימה עם חזון חדש. וזה מה ששאול מופז צריך לעשות. היעד הבא, ולא להסתכל אחורה, אולי הוא מתחיל לעשות את זה. יפה, אז עכשיו, לפני שנה אמרנו, היו לו את הבעיות שלו, ולנו יש... שאול מופז חדש, על פי הניתוח שלך. למרות זאת אנחנו כן נלך לנקודות חובה. גם נקודות חובה יש לשאול מופז החדש, במרכאות. אתה קשוח איתו, אתה אומר. השתנית אבל לא מספיק. המאזן הוא מאזן, נטילה. קוצר הרוח. אתה יודע, אני חושב שעדיין שאול מופז, קשה לו באופוזיציה, אין לו סבלנות, הוא רוצה ממשלת אחדות. אני אומר, צריך אורך רוח. הוא רוצה להיות במקומות שבהם מכריעים. מנהיג צריך אורך רוח. בבקשה, נקודה שנייה. הזיגזג, תראה, אני לא יכול לשכור, אני חושב ששאול מופז חייב להיות מבוקר עם עצמו ולזכור את הזיגזגים שהוא עשה ולא לעשות את זה בעתיד. ואני מתכוון, כשהוא... אני פורש, אני חוזר, אני נשאר, אני שותף, אני לא בדיוק שותף. קודם כל המעבר שלו לליכוד לקדימה היה בזיגזג, מהליכוד לקדימה, ואחר כך, כמו שאתה אומר, כשהוא הפסיד הוא לוקח פסק זמן, וזה גם היה מזוגזג. אסור לעשות את זה. בבקשה, נקודה שלישית. מי הבוס? אבל במקרה של ציפי לבני, מי הבוסית? ציפי לבני הוכיחה פוליטית לשאול מופז שיש בוסית בקדימה, הוא חשב שלא. שאולי אפשר את ממשלת אחדות בלעדיה, אולי אפשר לפלג, אולי. אבל אתה אומר בעצם שהוא צריך להבין מי הבוס. תראה, היא יושב ראש המפלגה, היא הוכיחה, שהיא שולטת במפלגה, צריך לקבל את זה. אני חושב פעם ראשונה בפינות על שאול מופז, ואני אומר, רוקדים עם, אתה יודע איזה כוכבים? רוקדים עם ציפי ושאול. ואני אומר, למה אני נותן נקודת זכות מכרעת לשאול מופז? כי אולי שאול מופז מבין את הריקוד הפוליטי. כי עד עכשיו הוא הלך חזיתית, ולתקוף ולתקוף ולתקוף, וריקוד פוליטי, לקרב, להרחיק, לקרב ולהרחיק. זה מה שצריך. הוא כנראה הקשיב, תן לו טיפ אחד. הטיפ הוא לא לתקוף באופן אישי בפוליטיקה בצורה כל כך בוטה. זה לא עושה טוב, זה טקטיקה לא נכונה. צריך לשמור פסון, לתקוף את העניין ולא את האיש, במקרה הזה עטילה את האישה. ואני מת לשמוע אותך, דוקטור רון שביט, בפינה הבאה שלך מדבר עופר עיני, אפרופו התקפות אישיות. שווה לצפות. המשך יבוא. תודה לך רון. תודה.